אז שלום, קוראים לי אלכס, אני גיימר 30 שנה, מי בהצבעת יד פה גיימר? We love you, Alex. We love you, Alex. מי בהצבעת יד הבן בת זוג שלו גיימר? באמת? באמת? בוקר. כדורגל? כן, זה איפה מקס, בת זוג שלו? מי הילדים שלו גיימרים? ברור. מי מכיר או שמע או בן דוד שלו או אח שלו או אחיין שלו גיימר? אז אני סביבה טובה. אז נהייתי גיימר בשנת 89, כשהביאו לי את הראשון שלי. דום. לא, דום יצא קצת יותר מאוחר. אז שיחקתי בריק דנג'רוס באתרי, אבא שלי בנה מין קופסת מחשב כזאת ענקית מברזל, עם כפתורים כזה של מכונות כניסה, של הג'ויסטיק. שיחקתי בהם שעות עד שהיה לי פה זה כזה חורים בידיים. שיחקתי בזה, כן, וכמובן, מסך ברזל, אין כלום, כל פעם להשיג את זה דרך איזה חנויות יד שנייה כאלה, לעשו הכל לבד. וזה היה הפגישה הראשונה שלי עם גיימינג בכלל, כן? ובשנת 92 כשעליתי לארץ, אז אני לו את המחשב הראשון, מחשב ה-XT, מי שזוכר. 16 צבעים, משהו מטורף, CGA, וזהו, ושיחקתי דיגר, ושיחקתי לארי ליז'ר סוט אחד, ואלף ואחד משחקים מאז, לוטוס, מישהו מכיר לוטוס בהצבעת יד? יופי. לוטוס נוטס. לוטוס של אקסל, לפני. היה גם פעם. דבר על משחק. לא לוטוס 1, 2, 3, שזה בית. אוקיי, אז גם כן, כשהביאו את המחשב הביתה, אז המחשב היה לעבודה, נכון? אתה עושה רק קיוטקסט. שמכיר קיוטקסט? בהצבעת יד? כן. איינשטיין זה של ה... כן, תגלו את... אתה עושה רק קיוטקסט, אתה עושה רק מצגות אחר לבית כך היה ספר. מצגות? את היה את העורק. לא היה מצגות לבית ספר. שלא היה אנטיווירוס. לא היה עכבר. בייסיק. לא היה כלום. אני הייתי גם משהו כמו 11. ואני ואבא שלי, אנחנו היינו משחקים, אבא שלי אמורים לשחק, והיינו יושבים שעות על המחשב, ואמא שלי הייתה עובדת, ואנחנו מבזבזים את הזמן. טוב, אבא יקום, אז אני מחבל לך את המחשב. לא, אמא, כן. לא משנה, אבא קם, מוצאים את השטקר, שמים אותו בבוידם, ונגמר, כן? אם אתם מבינים, כן? אבא שלי, אני משחקים, מחשבים, חומרה, ואמא שלי, מבזבז את הזמן, אני אשרוף את המחשב, אני אשים אותו בבוידם, אשבור אותו עם הפטיש. מישהו מכיר. וזה ככה הייתה ההתנהלות בבית שלנו, כן? יש איזשהו קשר עם אבא על משחקי מחשב, ואמא שלי פשוט נותקת מהעולם הזה, והכל נראה על הרע. ובשנת 2009, משהו כזה, היא קיבלה מחשב לכל מורה דרך משרד החינוך, ואמרו, טוב, עכשיו את עושה כיתה חכמה, עכשיו את מתחילה להעביר שיעורים דרך המחשב. תח. אמא שלי 15 שנה לא נגע במחשב, אמרה שזה רוע, זה קופסת הרוע. כלום. לא יודע, כלום, אומר, אלכס, תבוא, אתה צריך ללמד. הנה זה עכבר, הנה מקלדת, בוא נתחיל לעבוד. לא, אני אכתוב פה רגע במחברת, אתה תסתכל, מישהו מכיר את ההורים שלו עושים... יש לי עד היום שלנו. סרוויס, IT סרוויס, שלום! קח, חבט את הטלפון, קח. אני לא אומר, לא, חייבת למחשב. את העכבר. חייבת לאפול את המחשב. לא, אני עייפה, כואב לי הראש, יש לי קורס בעבודה, אני אעשה קורס בעבודה, אני אהיה מצוין. יוצאת קורס בעבודה, מקבלת מאות, שמה את המחשב בבוידם לשנתיים. פתאום פותחים להם כיתת מופת. כיתת מופת, הם צריכים, אתה יודע, את שם שואו. טוב, אני רוצה שתזכיר לי איך לעבוד עם המחשב, הנה המחברת, ואני אומר, לא, סבבה, עם המחברת, אם את תסתדרי עם המחברת, אל תקראי. לא מסתדר את המחברת. לוקחים מחשב, קחי את העכבר בית. לא, אני לא לוקחת את המחבר, אני לא מסתדרת עם עכבר. מקלדת, אני לא מסתדרת עם מקלדת. אני לא יכול ללמד בשחייה בהתכתבות.
אז אי אפשר ככה. היא קוראת להם, לא, הוא מפריע לי, הוא מציק לי, דמעות וזה וזה וזה. טוב, עברנו איזה חודשיים של דמעות וצעקות, ולמה אתה עושה לי את זה? לקח לי קצת זמן, ועכשיו היא מעבירה שיעורים, בונה משחקים בפאורפוינט, התוכניות שלה מוצגות בכל העולם, יש פרופסורים שבאים ללמוד ממנה על מתמטיקה ולימוד מתמטיקה לכיתות יסודי, ואחרי איזה שנה וזה, כשהיא כבר עלתה ליוטיוב, התחילה להסתכל דברים, אמרתי, תשמע, 15 שנה הייתי פשוט סגורה בארון חשוך ואני לא ראיתי את העולם. עכשיו אני מבינה מה אתה עושה. אז אני שואל אותי, איך אתם יכולים להיות שעות על המחשב? איך? מה יש לעשות שעות על המחשב? עוד פעם אותו משחק, עוד פעם אותו דבר, עוד פעם... כי אתה מסתכל את אותם סרטונים. ואתה אומר, לא. אז יש שם עולם תוכן שלהם, כי כולכם מכירים את העולם תוכן, כן? אבל תבואו לאמא שלכם, אמא שלי עכשיו בת 60. כן? לכו תדברו איתה על מחשבים. אתה אומר, יש לה מחברת בצד. שהיא לא משתמשת. אתה יודע שזה לא עוזר. זה לא עוזר. אני פחות מתחברת למה יש לעשות. אני בטוחה שיש מה לעשות ויש מה ללמוד. אני חושבת שזה פשוט בא על חשבון דברים אחרים. זו הבעיה שלי. אז בדיוק, זה הנקודה הבאה שלי. מה קורה כשהילדים שלכם לא רואים אתכם? עושים בינג' על המחשב, נכון? משחקים עד שאתם באים מוצאים את השטקר. נכון? כל יום. כל יום ככה. הם לא נמצאים האחים שלהם בזמן הזה, הם לא נמצאים חברים בזמן הזה. זאת הבעיה. חברים ואחים. בעיניו הוא נמצא עם חברים, כי הוא עם עוד 4 חברים בפלייסטיישן, אבל אני לא רואה חוץ, הוא לא רואה אוריום. והוא לא רואה את האחים שלו. כל העולם. חברים? כל הבתים של כל 5 חברים יש לו שלו שנמצאים נכון. בזה, את שומעת את אז איך כולם. זה עושה אותו? הוא לומד אנגלית, הוא משחק עם ילדים באנגלית. בסדר. אז פה אנחנו באים לנקודה שנייה בעצם. אני כשהתחלתי ללמוד באנגליה, לפני זה הייתי משחק מלא במשחקי מרוצים. ועברתי כמובן בטסט הראשון והכל טוב, אז מה בעצם מביאים לנו מיינקראפט? מה בעצם מביאים פורטנייט? מה בעצם מביא העולם של המשחקים לילד? מה, ראייה מרחבית? ראייה מרחבית. נביגציה. צריך להגיע לזה. הנה זה תגובות מהירות, אתה רואה את זה? תגובות מהירות. מתחמקים מהסתירה. אני חושבת שהבן שלי, בגלל שיש לו תגובות מהירות והוא מוכשר, אז הוא מראש מגיע לזה. הם לומדים השקעות. הם לומדים תכנון פיננסי. הם לומדים... למה? מאיפה הבאת? כן, הם צריכים כסף. הם יודעים כמה עולה להם משחק. תכנון פיננסי. נגיד, על מי נפלת? הוא משחק בפורטנייט, והוא יודע שהוא צריך לאסוף, לא יודע מה, 1,000 מטבעות, בשביל לקנות את הנשק שהוא רוצה. ועכשיו כל משחק הוא מקבל 10 מטבעות, אז הוא אומר, אם אני אבזבז עכשיו 10 מטבעות על משהו סתמי, אני לא אקבל את הנשק המגניב שלי שאני רוצה עוד 10 משחקים. תכנון פיננסי, אסטרטגיה, חיסכון, דחיית סיפוקים. דחיית סיפוקים אין להם, זה לא יעזור. אבל זה הכל... מה שאמרת נכון, לארגן את הכסף, לעשות חבר... אבל... עכשיו הם לומדים. באנדרואיד הקטע הוא אינטואיטיבי לגמרי. לומדים להוריד צ'יטים, לומדים לחפור את האינטרנט, לומדים לעשות ריסרצ' באינטרנט. זה נכון. נכון? אני דווקא מכיר משהו אחר. אחרי זה אנחנו נעשה שאלה. וכשנתקע להם במחשב את הקונפיגורציה אי אפשר הבסיסית של לראות הווינדוס, אני מכיר כמה האקרים שהם התחילו במשחקים, אחרי זה הם היו צריכים לקנות משחקים ולא היה להם כסף, אז הם מצאו דרך לפברק את הסיריאל, אחרי זה הם הבינו שאפשר למכור את הסיריאל הזה ולהרוויח כסף, אחרי זה הם הבינו שאפשר לגנוב את הסיריאל הזה מאנשים אחרים ויש להם מלוור ולעשות הרבה סיריאל. בואו נתפגש. וככה זה התגלגל. אתם יכולים להמשיך אחרי זה בלעדיי לדבר. כן, אז עוד פעם. אז מה המוצרים האלה מלמדים אותנו? מלמדים אותנו איך לחיות בעולם הזה, איך להתנהל, איך אנחנו מדברים, איך לדבר עם חברים, איך להיות טים לידרס. בפלייסטיישן, אחד מהם מוביל אותם, אחד אומר להם מה לעשות. אתה תלך לפה, אני אלך לפה.
הם לומדים לעבוד בצוות, הם לומדים שפות אחרות, כן, אנגלית. יש אנשים שמשחקים עם פאקינג, יצאתי במשחק אחד, ואחד מהם היה איראני. הוא אמר, הכל טבבה, היה משחק מצוין, ניפגש בסיבוב הבא. אבל איך אתה שומר עליהם שהוא באמת משחק בפלייסטיישן מול בן אדם שהוא, אתה יודע, בגיל המתאים, שהוא לא ייצור איתו קשרים מעבר לזה? איך את יודעת שבוואטסאפ הוא לא ייצור קשר עם איזה פדופיל? לא, בואו רגע נסתכל. לא, אותו... זה משהו אחר, זה לא משהו אחר, אבל זה מגדיל את הסיכונים. אז קודם כל, אמרנו, זה לא קופסה שחורה. 2, הם לומדים דברים מועילים. 3, קודם כל, אני בטוח שכולכם לוקחים את הילדים לכדורגל, לכדורסל, לאיזה חוג, כי הוא חייב לעשות ספורט. ומה אתם עושים בצד? יושבים באוטו עם יוטיוב, יושבים על הצד ורואים יוטיוב. או פותחים, לא יודע, מחשב ורואים יוטיוב ועונים למיילים. קוראים ספר. יש גם נטפליקס. כשהקורס החוג של הבן שלך יהיה בין 2:30 ל3:30 ביום שישי, במקום השנץ. שנייה. אני רואה את זה כלוז-לוז. הילד שונא את החוג, הוא אומר, די אמא, אני לא רוצה ללכת לחוג. כי את תקעת אותו שם, כי הוא לא בחר. 2, את לא מסתכלת על הילד, ובמקום לקבל זמן איכות, אתם מקבלים זמן המסע, אתם מקבלים עוד מטלה שצריך לעשות. אתם צריכים לשרוף 3 שעות כדי שהוא ילך 45 דקות לחוג. תתארגן, תלבש, מאדים, תעבוד, אל תהיה עם חברים, אל תדבר, בוא, אני רצה, אני צריכה להגיע לסופר, ו-45 דקות אתם פשוט לא מדברים. קחו את הילד, אני מצטער, קחו את הילד, קחו אותו רחוק ממני. קחו אותו, שיהיה לי שקט 45 דקות, שאני אעשה זומה. במקום זה, אתה מתאר מצב שאני לא מכיר. אצלי הילד עם 9 שנים... מצב שאני לא מכיר, יש 2 ילדים כבר אחרי התקופה של... אני לא אמרתי זה 100%, אני אומר שיש הרבה אנשים שבמיינדסט הזה. אני מדבר פה שום מקום, משחק באותו. אוקיי? אז זה קודם כל. אז במקום זה, תנו להם סטרקצ'ר לחיים. פעם הבא שהוא משחק, שמו לידו. ספר למה אתה עושה. לא בקטע של... זה לדעת. נראה לך שאנחנו נשב לידם, הם מגיבו טוב? כן? למה? אני חושבת שלי מעט... כן, הבן שלי... אם זה נגמר בריב, מי ישחק? ההצעה לא מופנית לאיש איתי. אני איזשהו בן אדם. כאילו... רגע, איפה זה אל אחד? הם מתאספים כל המשפחה, הם איזה 10 אנשים בסלון, כולם צועקים אחד לשני. כשהייתה התקפה של ההוא אפשר להגיד משהו? רגע, אפשר להגיד משהו? נועה שלנו לא כזה בענייני מחשב, אבל יש לה סליים. סליים? היא בסליים שם. יוטיוב הולך טוב עם לא להיכנס אליהם. אבל זה לא טוב. אבל במקביל למה שאלכס אמר, אני רואה... לא יורד מהאוטו. לא יורד מהסיפור. אני רואה שכשאני מתעניין בסליים, כאילו אני שואל, נועה, מה את עושה? איך את עושה את זה? תראי לי, אני רוצה גם לא יותר מדי, כמו שאמרת. אז היא פתאום, וואי, היא מתלהבת יותר, והיא כאילו איפשהו מדריכה שלי. בדיוק. וזה יוצר בינינו איזשהו קשר, משדרג את הקשר בינינו. זה בעצם, מה קורה פה? phone face down, please. מה קורה פה? לדבר לך על זה אחר כך. אתם נמצאים באוטוריטה גבוהה מאוד, כי אתם ההורים, אתם המתחזקים של הילדים, אתם נותנים להם הכל. אתם השלטון העליון, אתם הדיקטטור, אני מצטער, כן? אתם נותנים להם הכל. והם מתים להחזיר לכם טובה. הם לא יודעים איך, ואת אומרת לו, תלמד אותי. כאילו, פתאום הורדת את כל האוטוריטה, אמרת, תשמע, אני רוצה להיות התלמידה שלך. והם איתי, הם חיכו לרגע הזה שנים. לא אכפת להם שאתם לא מבינים בזה, לא אכפת להם. כשאת באה הביתה ואומרת, איך היה בית ספר? בסדר, וכל אחד הולך לטלפון שלו. נכון? איך היה בית ספר? לא איך היה בית ספר. מה משחקים היום? מה, תראה לי. כן, הנה, כן, קח אותו.
קח את זה, לא משנה מה הוא משחק. פתאום יש קשר, פתאום הם מחכים לסשן הבא, וואו, אני אראה לאמא, איך אני משחק. חיכינו לך. אני אראה לאבא, איך אני משחק. אני אדבר תשמע, היה לי משחק וזה, וכן, ועשיתי ככה, כן, וזה המשחק ההוא שאתה עושה ככה. אני אגיד לך את האמת, אני לא מחזיקה מעמד יותר מ10 דקות. אני מאבדת את זה. לא משנה. אפילו 10 דקות. את בשטגנסית, את בכיסא של הנוסע, את בספה האחורית של האוטו. אבל את איתה. אני עם הילדים הרבה ביוטיוב, משמיעים אחד לשני מוזיקה. היום הם השמיעו לי את ה-Sound of Silence עכשיו של הגרוויזיון, ואני שמעתי מקורי, מצוין. וזה הדבר הראשון, זה היצירת קשר שלכם. אז במקום שכל אחד בכדורגל ישב בצד, או לא יודע, תקחו את החוג שלכם. אין בעיה, אם הם בוחרים את זה ונהנים מזה סבבה, אבל אם אתם בחרתם ויש לכם מכות על להיכנס ולצאת מהחוג, ליבית. למה שתסלפו 3 שעות על משהו שלא מועיל בלי שום קשר לגיים? מומנט, תן לי... אז תנסו אתם פעם הבאה, לשבת באינטרנט, לקחת משחק, איזה משחק שאתם אוהבים, קנדי קראש, שאתם אוהבים בירדס, תחכו בשביל הכיף שלכם. חייב להיות משחק מחשב, יכול להיות סוליטר, יכול להיות כל דבר. כדורגל זומבי. אבל תנסו להיכנס לעולם הזה. אם אפילו אתה אומר קראטה, בטוח הלכת והסתכלת על כמה יוטיובים של קראטה כדי לדעת מה זה. או מי שכדורגל, מתעניינים בכדורגל, רק בשביל להיות איתם בקשר. מי זה השחקן הזה, ולקנות להם את החולצה של מסי, ואם זה לא מסי, וחס וחלילה זה רונלדיניו, הבית שריפה. אתם מתעניינים בכל מקרה, מה אתה אומר? איזה שחקן? בוא בנאי, כן. בוא בנאי, אתה בן 13. שורף את הבית. אתם מתעניינים בכל מקרה, מה זה משנה אם תתעניינו בזה? רק נקודה למחשבה, אני לא מכריח אף אחד פה לעשות משהו. מרקס, אתה צריך לעשות 10 שקיעות צמיחה. על פון פייס דאון. אוקיי? אז זה אחד. וגם כן אני חוזר קצת ליוטיוב. למה הם רואים יוטיוב? למה לעזאזל הוא רואה מיינקראפט 5 שעות ברציפות? באמת למה? כי הוא מת להתחיל ולא יודע איך. הוא מת להתחיל לשחק במיינקראפט, לבנות 1001 דברים, אבל הוא אומר, אני לא טוב מספיק. הוא אומר, אני על הפנים, אני לוזר. אבל זה חשוב להיות לוזר. איך להיות לוזר זה חשוב. צריך להיחשל 1000 פעם כדי להצליח בפעם ה-1001. ואם תבואו אליו, תגידו, תשמע, ראיתי את המשחק שלך של המיינקראפט, ראיתי את מה שראית עכשיו, 15 דקות מיינקראפט, יופי. שים בצד את הזה. בואו ננסה לעשות פיצ'ר אחד מכל הדבר הזה. יאללה, בואו נוריד מיינקראפט, בואו תשב, הנה הוא עשה ככה והנה הוא עשה ככה, זה יופי ואתה מצליח, וזה יופי ויופי. פתאום יש לכם קשר של מנטורים. אתם אפילו, זה נקרא, לא יודע, cold mentoring, cold coaching. אתם לא צריכים לדעת את הנושא של הקואוצ'ינג. אתם לא צריכים לדעת בכלל מה הוא עושה שם. אתם איתו, אתם משתתפים איתו. איתה, כן? סליחה, 90% מהגיירים הם בנים. לא, אבל אני אגיד לך, זה בסדר, אבל זה שהם מבלים שעות, אני קוראת לאחיינית שלי, דורי. למה? ראית את מחפשים את נמו, את דורי? היא לא תגיב לך. 9 שניות, זיכרון 9 שניות. היא לא תגיב לך. יוטיוב. לא כל 13 שניות מתחלף סרטון. היא לא מחזיקה בית בשיר. לא. זה משגע אותי. אבל את לא בקבוצה שלי. את לא בקבוצה שלי. מבחינתך. אני מנסה לשבת, לא, התחיל שיר. היא יודעת שאת נגדה, את אומרת לה, את רואה יותר מדי יוטיוב, את מחליפה, למה? לא, ממש לא. למה את בכלל שופטת אותה? אני מתחילה לשבת את השיר 30 שניות. זה מה שהיא רוצה לעשות. זה מה שהיא רוצה לעשות. אני לא מסוגלת לעשות את זה יותר מדי. אז עוד פעם, אתם מתחילים לשבת איתם, כשאתם מתחילים לקחת את הקשר הזה בידיים, אתם יכולים להגיד בכל מצב, אחלה. אני מרגישה שעשינו היום משהו.
בואו נתחיל לעשות איזשהו אקטיביטי הבא. אני משתתפת שלא רוצים למטבח. לא, כי את לא יושבת. נעשה לנו ארוחת צהריים, ארוחת ערב. את הוצאת להם שטקר 15 פעמים בשבוע הזה. את נגדם, את האישה הרעה. את לא בצוות שלהם. היא מסודרת, לה יש שבת. אני לא מסודרת. תסתכל מה קורה מתחת השמיכה. אנחנו לגמרי שם, דרך אגב, ולקחנו, אנחנו... לגמרי. זה המצאה. לצורך העניין הזה שומרי שבת. חבל שלא בא אחד התלמידים שהוא פה במשרד. הוא אומר, אני התחלתי לעשות את זה עם בן של איזה שבוע. 50% רידקשן של כל הפריקשן בבית. פתאום אפשר להגיד לו, הולך, נעשה את זה או את זה, כי אתה כבר בצוות שלו, אתה משחק איתו. אתה כבר אחד משלנו, אני אקשיב לך כי אתה אחד משלנו. אתה לא נגדי תמיד. never split the difference, כן? אתה לא נגדי. אתה איתי, יש לך דברים שאתה רוצה שאני אעשה. סבבה, אני אעשה איתך, כי אתה יודע שאני רוצה לעשות גם דברים. אוקיי? never split the difference. אפשר לחלוק על אחד. אחר כך, נהיה לנו עוד 10 דקות אני מסיים את המצגת, ואני אפנה לכל השאלות שלכם. אוקיי, אז אומרים, הילדים מתים מול המסכים. העיניים שלהם עפות. אין להם עיניים, הם כמו עיוורים, נכון? אז רק, זה המיתוס מספר 1. הם פשוט זומבי. אז לא, מבחינת חוזק הראייה. אז בבדיקה רגילה של חוזק ראייה, כל מי שמשחק במשחקי מחשב יותר מ10 שעות בשבוע, יותר מ10 שעות בשבוע, רואה 70% יותר טוב מבן אדם שלו. שם לב לפרטים קטנים, דרגות אפור בכלל, אי אפשר להשוות, והם בעצם משפרים את הריכוז שלהם. יש איזשהו מבחן שאומר, עקיבת אחרי פרצופים כאלה, והם פרצופים, חלק מהם צהובים, חלק מהם כחולים, וצריך להגיד, בעצירה של הפריז של המסך, כל הפרצופים הופכים להיות צהובים, צריך להגיד איזה פרצוף היה כחול. אז בן אדם רגיל מצליח לעקוב אחרי 3-4 פרצופים. גיימרים, 6-7. זאת אומרת, 100% שיפור של תשומת לב. אז תשומת לב וראייה לא נספקת. זה שתי מיתוסים, right off the bat. זה לא נכון. זה לא, עד שאתה בא לשיעורי בית. אין תשומת לב, אין ריכוז לדקה. לא, זה לא זה. זה לא מה נכון, כי סתם להגיד לך, כאילו, הפרעות קשב, הם, בגלל שאני יודעת הרבה על זה, מהבית. אז זה לא מישהו מיוחד. לא, אצלי כל הילדים הם הפרעות קשב. לא, בלי המפרעות. לשמחתי זה רק ADD, זה לא ADHD. אז אחד הדברים שאני זוכרת את עצמי הולכת לרופא ואומרת לו, אבל הילד נורא יודע להתרכז. ואז הוא היה קטן, בלגו, שעות הוא משחק לגו בלי לזוז ובלי זה, ואומר לי, אבל זאת הפרעת קשב. כי כשבמשהו שהוא אוהב, הוא יתרכז יופי, וזה מה שקורה לגיימר. הוא כאילו הופך להיות כאילו הכי מרוכז בעולם, הכי, כאילו ההפך, הוא עם בלוק לדברים אחרים. אבל כשמשהו שהוא פחות אוהב, ומה לעשות, החיים שלנו בנויים מהרבה פחות אוהב, אז שמה הוא פשוט לא מסוגל. אז זה לא נכון שזה משפר. עוד שנייה, אני... סוג אחר של... אז אומרים שהילדים לא זזים מספיק, והם לא עושים מספיק פעילות גופנית כשהם משחקים מחשב. אני משחקים מחשב לפחות 6-7 שעות בשבוע, ואני פעמיים בשבוע בחדר כושר. וזה לא עושה כלום. וזה לא מפריע אחד לשני. עושים את זה במשהו אחר, זה מה שצריך... בתור בוגר מסוגל לעשות את זה. לא, אני עושה את זה מגיל 7. לא, מרצים משחקים כדורגל. כושר מגיל 7? כן. זה מוסתר. לא, אני עושה אומנויות לחימה מגיל 7. קפוארה. יש קשר בין קראטה וזה, אולי זה באמת הולך ביחד. זה עובד על אור. עשיתי ג'ו-ג'יטסו, עשיתי קרב מגע, עשיתי כל מיני. אבל זה בעצם על מה שאנחנו מדברים. יש לי עכשיו עוד מעט בין 65, וזה מה שאנחנו מדברים, משחקי מחשב ואומנויות לחימה. על מה דיברתם עם האבא שלכם פעם אחת? עם מי? עם אבא.
עם ההורים. על כל דבר. על אוכל. שרי לא דיברנו. יש אנשים שלא מסוגלים להמשיך את השיחה שלהם עם ההורים יותר משתי דקות של שלום. לא מדבר על נשים, נשים יש להם קצת יותר כזה קשור. זה באמת עניין רק של גברים. בכלל מתי פעם אחרונה שיחה עם הילדים שלנו? 4 שעות. אבל זה מה שאני אומר שהקשר הזה ממשיך כבר 30 שנה. ואני לא יודע מה... אז בסדר, אז אני לא אומר שאם כולם גיימרים, אבל אם אתם תשתתפו בזה, אתם לא חייבים להיות גיימרים בעצמכם. תשמעו, למרות שזה לא הצגה בעמידה, זה הצגת יחיד, כן? סליחה. אז עוד דבר אחד שאני רוצה להגיד לכם, זה דבר קטן. עושה לנו מצגת של משחקים? שנוכל להבין בזה? לא? לעשות לכם אחרי זה... הילדים ילמדו. אבל הילד שלך הוא מת להיות המורה שלך, הוא מת, הוא מחכה לרגע הזה המשחקים האלה מעניינים אתה לא מדבר על הגילאים של הילדים שלי. המשחקים האלה מעניינים אותי. פספסת את החלון זמן הזה. פספסתי כנראה, יש לי עוד אחד עם חלון זמן בין 6, ה-17 לדעתי כבר. אם אני הצלחתי להחליק את זה בגיל 29 עם אמא שלי. אין לי עצבים שחוזר מהם עבודה לשבת. אם אני הצלחתי להחליק את זה בגיל 29 עם אמא שלי, את יכולה עדיין להחליק בגיל 17. לא שנהנית מזה, סבלת ועשית את זה כי אתה רצית להראות לה. כן, זה לא בא, אני חיכיתי לזה 15 שנה. אתה חושב שחיכית לזה? אני חיכיתי לזה 15 שנה, שהיא תבוא למחשב ותגיד... היא הקליטה אותו על זה שהיא לא הבינה מה הוא עושה מול המחשב, היום היא צריכה אותו. טוב. לא בקטע שצריכה אותי, עכשיו היא הגיעה לעולם הזה, היא הגיעה לעולם שלי. אבל אצלך זה עדיין טרי, הם עדיין אני הולכת לעשות ניסיון חם עם הבן שלי ה-17, נראה איך זה יעמוד. אבל באיזי, לא לבוא לשם. באיזי, לא, מה אתה עושה? שאלה קטנה כזו. לא ישר. לא, תגידי לו שבדיוק מדבר על משחקים עכשיו. אני חשבתי, עכשיו אנחנו בשיפוץ, והעברנו את הסוני פלייסטיישן. אז בואו נדבר על איזה שהם דברים קטנים. מתבייש לשחק לידינו, בכלל לא מתבייש. דברים קטנים, ככה. אז קודם כל, הילדים יעשו לכם תמיד בינג'ה למחשבים אתם בבית. אם אתם להם שטקר. עד שאתם תבואו, תשחררו להם את ה... גם שאתם בבית. עד שתבואו עם הסקרין טיים שלכם ותייצרו לעצמכם אויב לכל החיים. אוקיי? אז הם נשארו שם. אז במקום ללכת לחוגים וזה ועוד אקסטרה דברים שהם לא רוצים לעשות, פשוט שבו איתם רגע. לא יקרה כלום. קחו לכם משחק. אפילו משחק הכי מטומטם, ותראו לו, תשמע, אני משחק בזה, תראו איזה מגניב. תגיד לכם, בסדר, הוא קצת מרובע, אבל בסדר, נחליק לו, כי הוא זקן. זה קורה וקרה כבר, נו. נחליק להם, בסדר, יאללה, אנגרי בירדס, אף אחד לא משחק בזה, בסדר, נו, יאללה, אחד משלנו, נו, בסדר. זה נכון, מה זה? נכון, הם לא נכנסים בכלל. אם אתם רוצים, קצת להרים את המוניטין שלכם לאלוהים, צחקו איתם במשחק שלהם. צחקו איתם, יהיו הכי גרועים בעולם, אבל אתם תהיו האלוהים שלהם. אוי ואבוי אם תנצחו אותם. אין יכולות האלה. לא, הם לא מסתכלים על זה. הם מסתכלים על זה כפלייג של כולם. אז אני רוצה לסיים עם כמה אנקדוטות קטנות. בידיעה מאתמול, סין הולכת להפוך אי-ספורט ואי-גיימינג כמקצוע לאומי. וזה ביפן. והם הולכים להכריז על זה כמו מקצוע, כמו אופה ורופא, ויהיה שדרן אי-ספורט, שחקן אי-ספורט, איש תומך אי-ספורט. כמו ספורטאי מצטיין בצבא. יש עכשיו היסטוריונים, הגיימינג קיים כבר כמעט 40 שנה, יש היסטוריונים. של מה? של גיימינג? של גיימינג, כן.
יש אנשים שמערכים גיימינג, יש גיימינג, יש תחרויות בכל העולם. יש תחרויות בכל העולם, עכשיו יש תחרות של קונטר סטרייק והפרס הראשון הוא $1,000,000. וואי! עכשיו התאריכי יותר יותר. עכשיו, הדבר הזה רציני. במקביל יש תחרות של סטארקראפט והפרס הראשון הוא $400,000. הייתה ליג אוף לג'נד, זה המשחק שהכי גדול בעולם. אחד הפרסים היה $6,000,000, פרס ראשון. היה הפרייס פוט, כאילו, סך כל הפרסים מגיע... מה? לא ראיתי את זה, כאילו בא אותו... לא, יש כמה קבוצות, כמו כדורגל, יש טורניר של כולם ביחד. כמה זמן משחק? השבוע. לא, אבל אתה אומר, באי ספורט, לא? אתה לא איזה משחק. יש לן פארטי כזה, סוג של... כן, אז אנשים באים 4 שעות, לא, זה שבוע של משחק. שבוע. אתה יושבת שבוע, יש הפסקות ללמוד פעם? לא, הקבוצה עפה, נכנסת קבוצה אחרת. יש כמו מוקדמות, אחרי זה... כמו מונדיאל, רק ב... ואחרי זה בסוף 2 קבוצות, מי שמנצחת, לוקח את הפרס הראשון. כן? ותעשיית הגיימינג השנה, תזרקו מספר, כמה זה תעשיית גיימינג? כולל הסטרימינג של זה? כולל סטרימינג, כולל הכל. מיליארדים. תרים. 50 מיליארד. כמה? זה מאוד. 100 מיליארד. מיליון. 300. $150 ביליון. ביליון. זה רק עם תעשיית הגיימינג. עכשיו, בכל שנה זה בדרך כלל גדל בין 50% ל-70%. וואו. ועד 21 היא צריכה להגיע ל-$320 ביליון. זה המופעים האלה? לא, זה הכל. זה מובייל גיימינג, זה סטרימינג. בסדר, אבל ברור שהשוק הגיימינג גדול. אוקיי, ופורטנייט בקווטר הזה עשו $96 מיליון. הם הכי הרבה עושים זה רק לגברים, מה? כמו של הקטר. כמעט. דרך אגב, כל הבנות באינסטגרם, כל הבנים... זה לא נקרא גיימינג. עוד 5-10 שנים גיימינג יהיה משהו שהוא מקובל בכלל. כבר עכשיו אתם מבינים, כן, שגיימינג עוקף כדורסל, כדורגל, פוטבול אמריקאי, טניס, אני לא מדבר על כל הקטנים, כן, שחייה, אופניים, כל הספורטים הרגילים, הם כבר מתחת להכנסות של הספורט. השוואה היא לא נכונה בגלל שאתה... רגע. זה ספורט בודד מול פול של ספורטים שונים. בסדר, אני מסתכל על זה כמו אגואיזם. ובשנה הזאת הם כמעט עקפו את הוליווד בהכנסות. אי-ספורט. כן? הם יוצאים יותר כמה סרטים האחרונים שראיתם, אם אתם עוקבים, היו מבוססים על משחקי מחשב. מלא. לפחות איזה 10-15 בלוקבאסטרים. כן? אסאסין קריד, טום בריידר, שנה יצא, מה יצא? מקס פיין, וורקראפט. פאקמן. פאקמן. הסרט לילדים, פאקמן. כן? יש פאקמן, עם סרט עם אדם סנדלר. אז למה אתה ב-F5 ולא בחברת גיימינג בארץ? סתם שאלה. אם אתה כל כך אוהב את זה. כך יצא. יש עבודה. מה שאלת? למה הוא לא עובד את זה? אם הוא כל כך אוהב את זה? תשמעו. יש הרבה חברות בארץ הוא בצד המשלם, לא בצד המרוויח. קודם כל, עושים מלא כסף. הגיימינג הוא הפלטפורמה הראשונה שאין לך שום סממן חיצוני שנותן לך איזשהו advantage. אם אתה גבר, אם אתה אישה, קטן, גדול, חזק, עיניים כחולות, בלונדיני יפה, בכלל לא משנה מי אתה, כל עוד גיימר טוב. זה דבר אחד. זה נכון לכל דבר. לא. לא. אם אתה לא יפה, אתה לא יכול להיות סופרמודל. אם אתה גבר או אישה, אתה כנראה לא תגיע להיות ב-F5. למרות לא ניכנס לזה. עכשיו אי-גיימינג מציע לכם להיות ספורטאים, קומנטייטורס, קואוצ'ים למשחק, מנטורים למשחק, פאבליק ספיקרס, מסאז'יסטים, פיטנס, ניוטרישן, כל זה
קיים. הייתה עכשיו הופעה גדולה בפורטנייט של איזה להקת. איך זה מסאז'יסט? נתפס לך צווארמן. בכלל משחק שעות. יש לכל קבוצה, יש לה מסאז'יסט, עם שחקן וירטואלי, ואת השחקן וירטואלי צריך לעשות לא, שחקן וירטואלי לא צריך. קבל אחר כך לדלק את הפרקים. אתה משחק 8 שעות והפרס שלך $1,000,000. זה דברים רציניים. אתה רוצה לנצח. על המיקרו שנייה שהשירים שלך קצת עייפים, אתה יכול להפסיד $1,000,000. אתה רוצה להיות שם, אתה רוצה להיות פיטנס, אתה רוצה לאכול נכון, אתה רוצה להתאמן, להשלים את השעות שינה שלך, אתה רוצה להיכנס לדמיון מודרך, כל מיני דברים כאלה, כל מה שקיים בספורט רגיל קיים. מלא דברים. וגם כן עכשיו, אני מצטער, כשאנחנו שיחקנו, כל מי ששיחק נחשב כאילו גיק. כן? אם אתה לא משחק כדורגל, אתה גיק ומבצעים לך בבית ספר. ועכשיו הפוך, אם אתה משחק כדורגל, אתה כנראה לא הכל בראש, אין מספיק ברגים כדי לשחק. ומשהו קוריוז כזה, שהוא בעולם שלנו, שכל כך מתקדם, עוד מעט לאנשים שיש להם IQ 85 ומטה, לא יהיה מה לעשות. בשביל להפעיל עכשיו מכונת קולה, אתה צריך להיות סוג של מתכנת. בשביל להפעיל מכונת כביסה, אתה צריך להיות סוג של מתכנת. בשביל להפעיל מזגן, אתה צריך להיות סוג של מתכנת. יש לך בבית, בשביל להפעיל מעלית, אתה צריך להיות סוג של מתכנת. לא פה בעתידי. היא לא מדברת. איפה היא לא מדברת, המעלית. עוד קצת. יש כבר קומקום של שער? קומקום חכם שאתה יכול להפעיל אותה מרחוק, בווי-פיי. אני דווקא עכשיו ראיתי בסקיר. אתה יכול להפעיל בוילר. רגע, אפשר בזום אאוט דיי לעשות... טוב, אז עוד מילה אחרונה. אז מילה אחרונה, אז הילדים הופכים להיות לאנטי-סושיאל, נכון? לא רואים אף אחד. לא, הם כל הזמן עם ילדים אחרים. כל הזמן עם ילדים אחרים, כל הזמן עם ילדים שהם לא מעניין אותם. לא מוצא שלך, לא רקע הפוליטי שלך, לא מעניין אותם כלכלה, לא מעניין אותם שום דבר, מי נבחר, מי זה ביבי, לא זה ביבי. לא מעניין אותם. הם אנשים שהולכים לבנות את העולם החדש. הם אנשים שהולכים לקדם את העולם קדימה. הם הולכים להיות אנשים שיכנסו לשוק בעבודה ב-2030, 2040, נכון? ואתם רוצים לקחת להם, אני אגיד להם, תשמעו, הכלי הזה שאתם הולכים להשתמש 90% מהחיים שלכם, אני אוסרת לכם להשתמש בו. זה מה שאתם אומרים. לא, אנחנו אומרים מינונים. לא, אנחנו אומרים מינון. הספרות ואזרחות ותנ"ך וספורט, זה לא מעניין. מבחינתי, אם יכולתי עד גיל 16 לתת להם פשוט בייביסיטר שיתן להם מנטורים, ואנטרפרניורשיפ וביזנס וטקסיישן וכל הדברים שאתם משתמשים בהם יום-יום, איך למלא טופס פאקינג של ביטוח חיים. איך לבחור את הפנסיה. איך להשקיע 100 שעות בחוקי מיסוי. אתה מייצר חברה מאוד מוגבלת. שיעורי חיים. לא, אני לא אומר להם שהם... אולי זה לא נוגד את זה, אבל אני חושבת ש... אוקיי. הדברים הם מאוד חשובים. לא היית רוצה שהילד שלך יבוא הביתה וישחק כל יום במחשב. בסוף שבוע מלון, הוא יצא מהחדר. תני להם לשחק אנחנו הולך לבקר. איש, שלי קטן. פעם אחרונה, מתי חשבת שורש של שמונה? כשהייתי קטן, לא היו צריכים להוציא אותי לברכה. לא רוצה להצליח. היה בספר? ב-20 שנה. אבל הם הולכים להיכנס לשוק עבודה ב-2040. אתם יודעים מה יקרה ב-2040? אלכס, אבל זה בסיס למשהו אחר. זה מחשב, מפתח איזושהי חשיבה. אני לא אומר לכם, קחו את הילדים שלכם, תוציאו אותם מבית ספר. אני אומר שכל מה שהם לומדים בבית ספר הוא לא אפקטיבי. אני מקווה שהמערכת הזאת תדע להתאים. זה כמו להגיד שללמוד אותיות זה לא אפקטיבי, כי זה... אבל הם לומדים כישורי חיים, והם לומדים חמלה. האחיינית שלי בת 3 למדה את זה בזה.
האחיינית שלי בת... לא אכפת להם לכתוב. אתם רוצים לתת להם ערכים של שנת 1980, שנת 2040, זה מה שאתם רוצים לעשות. אתם צריכים להיות מודעים לזה. מה שאתם עושים עם זה, זה העניין שלכם. עוד פעם, האם אתם רוצים להיות ההורים שלכם, לא אפילו לא אנחנו, ההורים שלכם, כי זה הערכים שאנחנו מעבירים לדור שלנו, הערכים שהעבירו לנו, עם פיצ'ר כזה או אחר. אנחנו בעצם מעבירים להם דור אחורה. 2 דורות. לפעמים 2 דורות. כי התוכנית לימודים שלך הייתה לפי הסטנדרטים של... נכון, הסטנדרטים מעודכנים ל-30-40 שנה אחורה. הם לא מעודכנים ל-20-30 שנה קדימה. אז אתם צריכים להיות מודעים לזה. היום אבא שלי עושה קומנטים בפייסבוק. שאמרנו, פייסבוק זה לזקנים. פייסבוק זה לזקנים. יש לי עושה פדיחות לנכדה שלה באינסטגרם. אז גבעה של חברות שלה. אני רוצה קודם כל להגיד לכם אותי למשל מה? תודה שבאת. תודה רבה. תודה רבה. ואל תחשבו שהילדים שלכם הם ילדים, או ילדים שאנחנו קוראים להם, הם לא יודעים מה הם רוצים. הם מבוגרים לגמרי, יש להם אחריות אישית, כמו שמה שהשתתפתם אתמול במצגת, יש להם אחריות אישית, הם יודעים בדיוק מה הם צריכים לעשות. אתם צריכים להיות המדריכים שלהם, אתם צריכים להיות המנטורים שלהם, אתם צריכים להיות ההורים שלהם, אתם לא צריכים להיות ההסעה שלהם, אתם לא צריכים להיות הבייביסיטר שלהם, אתם צריכים להיות המנטורים שלהם. כל מה שאתם רוצים לעצמכם, להצליח, אתם צריכים לקדם את זה לילדים שלכם. איך לפתוח עסק, איך להתנהל בעולם, איך לדבר עם אנשים, איך לעשות משא ומתן, איך להתנהל עם כסף. כל זה, כל מה שהבית ספר לא נותן לכם. חלק מזה נותן, עסקי מחשב נותנים לזה באופן אינטואיטיבי, אתם רק צריכים להגיד להם, תשמע, מה שאתה מתכנן עכשיו לקנות את הנשק החדש הזה ב1,000 קוינס, זה נקרא תכנון פיננסי. אין קורס כזה, תכנון פיננסי 101 עם פורטנייט, אין קורס כזה. אין קורס כזה. ואתם צריכים להגיד לו, תשמע, אתה בונה עכשיו במיינקראפט קוביות, אתה יודע מה העומס שלהם, מה החומר שלהם, מה הפרופרטי של החומר שלהם, איך לבנות לגובה, איך לתכנן, איך להכפיל קוביות. צריך לעשות רצפה, 5/10. כמה קוביות שמת? 50. אתה צריך לעשות שיפוע. בוא נחשב שיפוע עם סינוסים וקוסינוסים, שלא יודע מה, אבן תתגלגל במדרון. אתה צריך לעשות 1,001 חישובים במיינקראפט. מגניב, אתה עושה את זה אינטואיטיבית, כי אתה בונה את זה ואתה רואה את זה, מנסה את זה on the fly. אתה בפורטנייט, אתה אומר ככה וככה, כאילו, קירות מבטון עושות יותר טוב מקירות מעץ. יופי, למדת על משהו פרופרטי בחיים שלך. אתה צריך להתמגן ואתה צריך להעלות את רמת הבטיחות שלך. כל זה אינטואיטיבי, אבל אתם המבוגרים, אתם יש לכם את הניסיון, אתם יכולים לספר להם מה הם עושים. שבו לידם, ספרו להם. אז הם אומרים לנו, את חופרת. את חופרת.